ערב טוב לכולם, FX-ATM, כאן איתן עם ניתוח שוק המטח. אנחנו מתקרבים לסשן היפני. יש לנו את הכרזת הריבית של הבנק המרכזי של אנגליה מחר. אנחנו נשים לב טוב טוב למה שיקרה שם. בואו נראה מה שיש לנו בשווקים. כאן יש לנו את הגרף של הפאונד נגד הדולר. אנחנו רואים כאן שיכולה להיות לנו פריצה מאוד מאוד יפה של הרמה הזאת. מחכים להכרזת הריבית של הבנק המרכזי של אנגליה. שימו לב, עד אז אנחנו לא יודעים מה קורה עם זה. ברגע שתהיה את הכרזת הריבית, אז אולי תהיה פריצה, אולי נוכל לקחת עסקה, אנחנו נראה. יש לנו גם את הפאונד נגד האוסטרלי. הנה הוא כאן. גם כן, אנחנו רואים גרף בימים, יכול לפרוץ את הרמה הזאת. נבדוק מה יקרה עם הכרזת הריבית בסשן של הפאונד. חברים, אני מזכיר, מה שראינו עכשיו נכון רק לרגע זה ואינו מספיק כדי להיכנס לעסקה. אנחנו ב-FX-ATM סוחרים מקצועיים ויודעים בדיוק מתי להיכנס. ניכנס לעסקה רק אם נזהה את התנאים המתאימים בעזרת שיטת המסחר שלנו ספוט און. אם אתם רוצים להרוויח כסף בשוק המטח, הצטרפו ל-FX-ATM ואנחנו נסחור בשבילכם. יום מסחר נעים לכולם.